לחיות, לגדול בידיים טובות. מה עושים היום? קישוט לעיפרון. ליצירת קישוט לעיפרון נצטרך עפרונות, מדביקות סול ומספריים. בפעילות זו יש להיעזר במבוגר. גוזרים צורות מהסול, כוכב, חתול או כל דבר שרוצים. גוזרים צורות נוספות לקישוט ומדביקים. בעזרת מבוגר, מקפלים באמצע וגוזרים חריצים קטנים כדי שהעיפרון יוכל להיכנס. זהו, העיפרון המקושט שלנו מוכן ואפשר להתחיל לצייר.